פה איזשהו כדור ארוך כדי לנסות להרוויח כבר קרן או איזשהו כדור מסוכן באגף. הנה, מכבי חיפה כבר עם כדור ארוך מתוכנן לעבר גליינור פלט. הכדור בסוף מצליחים להבריח פנימה את כל האמלח הזה. דקל קיינן עם הכדור לזכות מכבי חיפה, כדור טוב. עטה ג'אבר לאלירן עטה, נטע לוי לא רואה מאחוריו את הצילי שגונב לו את זה, והנה המסירה לעבר שכטר. עכשיו רוקביצה עושה את העבירה על קיינן, לא, נבדל. לא, היה נבדל. נבדל, היה נבדל במהלך הראשון במסירה. שבוע שעבר ב-4-0 מול מכבי פתח תקווה. וליינטה עוזר למרכז ההגנה לצידו של דקל קיינן שעושה עונה טובה קיינן. הנה גילי ברמוט, הגנה לצידו של דקל קיינן שעושה עונה טובה קיינן. הנה גילי ברמוט, לאוברניאק, וליינטה ממהר לברמוט. הנה איתי שכטר מול החברים שלו עד לפני חודש. סטויקוביץ' לקיינן. אבל אתה לא מרגיש לא את פררה ולא את אייבנברג, ומכבי חיפה כן במשחק בקשרים. הנה הורדת כדור טובה של שכטר לדן איינבינדר שהולך על טיל מרחוק. תשמע, לא כל כך רחוק מהמסגרת. לא רחוק מהמסגרת. טל כחיל המרחיק, מחזיר אותו לברמוט. איזו הטעיה יפה של ברמוט, בורח מהחבר שלו שכטר, אוברניאק. מסובב שומר. עכשיו לא מסר טוב לאוברניאק. שכטר, הוא לא מדייק. שוב אוברניאק. לפלט. אלה המספרים של שכטר ופלט בעונה הזו. 6 שערים להולנדי, רק 1 לשכטר. אבל מאז שהוא הצטרף לביתר הוא הרבה הרבה יותר טוב. דושן מטוביץ' עם כדור החוץ לזכות ביתר. שכטר עושה את ההטייה יפה. המשיך את זה לאיינבינדר שנופל ברחבה, ומה אומר שמואלביץ'? אין פנדל. יש עבירה על קלטינס. וזה נותן לחיפה את האפשרות להניע טוב את הכדור, ליצור את המצבים שלה בביתר. עדיין זה לא קורה. אייבנדר ניסה פה ושם להצטרף, אבל פררה רחוק מדי. גם השלישייה הקדמית עדיין לא מקבלת מספיק כדורים לרגל, עדיין לא מניעה את הכדור. גם הפעם אין תגובה של השופט. נשים עין עכשיו על הצד. את השליטה שלה במשחק. אין הנעת כדור לביתר. כן, אבל שים לב לדוק רב האמיתי הזה שמתפתח בין קיינן לשכטר. עכשיו שוב. עכשיו היה מגע של נגיחה. דעת לשחרר את הכדור בזמן. ורמוט. עבירה של דושן מטוביץ'. עבירה? לא, אומר שמואלביץ' לקלאודמיר. קום. שוב איינבינדר. שכטר, זה הולך החוצה, אבל משם צריך לבעוט. שם צריך לבעוט קודם כל הרבה יותר טוב ממה ששכטר עשה. הייתה לו אפשרות גם לתת לעומר אצילי. מבחינת ביתר היא יכולה להרגיש נוח עם זה שהיא קצת החלישה את מכבי חיפה בדקות האחרונות, אולי. מטוביץ' יחד איתו. הנה הגבעה, שכטר מוריד עם החזה, ג'אבר מרחיק, עד כחילה, קלטין. הנה הכדור עולה לרחבה, והנה 1-0! איתי שכטר! עכשיו ידע
הדס, איך קיבלו במכבי חיפה את הגול של שכטר? הם לא רגילים לראות אותו מפקיע. כן, הם לא רגילים לראות אותו מפקיע, בטח לא גם לצד שלהם. עכשיו הוא כבר חזר לקווים, עדיין כועס מאוד. אגב, צריך לציין, אפרופו הגנה, דקל קינן, שגם ציינתם שהוא קצת עצבני בתחילת המשחק. שבועיים האחרונים הוא ככה קיבל לפני כשבועיים הוצאה מהליגה. זה הוא גול גדול, לא בגלל ה... בוא נראה את שכטר עכשיו. אולי עם עוד רגע גדול. זאת תהיה קרן לביתר, שכטר ממשיך לעשות צרות להגנה. ובוודאי כשהם מסתכלים על לוח התוצאות ורואים את היתרון הזה מהשער של שכטר עושה להם טוב על הלב, אבל הדרך לניצחון עדיין ארוכה מאוד. אוברניאק. האגרסיביות שלו. מי שצריך להיכנס למשחק זה ורמוט. גם בדקות הטובות הראשונות של מכבי חיפה הוא קצת היה מחוץ לעניינים. רוב המשחק הלך לאמצע ושמאל. שבמילא הוא נתקע בה בסוף מהלך. חילוץ יפה של קלאודמיר. תשמע, השלישייה, הכל התהפך. כן? אם בפתיחה נטע לוי וג'אבר ובוברניאק היו מצוינים ובחיפה שלטה. מה זה מה שהוא עושה? הנה המסירה לעבר אתר, אבל אתר לא מגיע. שכטר עכשיו מאבד את זה לאתה ג'אבר. איזה יופי של משחק לאיינבינדר. כן, אבל אתר, אבל אתר לא מגיע. שכטר עכשיו מאבד את זה לאתה ג'אבר. איזה יופי של משחק לאיינבינדר. כן, אבל איינבינדר צריך... איזה יופי של משחק לאיינבינדר. כן, אבל איינבינדר צריך להיזהר קצת בטיפולים שלו. לפעמים הוא מגזים. משומר. משלמה לגרור את זה. שכטר. שטענה שם לנגיעת יד שלו. איינבינדר. דקל קינן. סטויקוביץ'. אם היא תעשה את הפעולות הנכונות לתפוס את חיפה לא מוכנה, את ההגנה גבוהה ולנצל את רוקביצה עם המהירות שלו, את שכטר שיכול לקבל כדורי עומק. אצילי אוהב את הכדור לרגל, אבל כשהוא מקבל אותו הוא יכול לראות את התנועה ולנצל את רוקביצה עם המהירות שלו, את שכטר שיכול לקבל כדורי עומק. אצילי אוהב את הכדור לרגל, אבל כשהוא מקבל אותו הוא יכול לראות את התנועה של שניהם ולמצוא אותם חופשיים מאחורה ולנצל את רוקביצה עם המהירות שלו, את שכטר שיכול לקבל כדורי עומק. אצילי אוהב את הכדור לרגל, אבל כשהוא מקבל אותו הוא יכול לראות את התנועה של שניהם ולמצוא אותם חופשיים מאחורה. ג'אבר מול שכטר. חן עזרה. אז מה טוב, אלעד גבאי מוביל את ההתקפה הזאת. הנה המסירה לשכטר. אצילי מצטרף מאחור. אצילי מכאן צריך לבעוט. זה מה שהוא לא מצליח לעשות. ועד שהוא... שכטר, הוא תדעו איזה. כן. קלאודמיר עכשיו עם כדור טוב לרוקביצה, וזה ה-2-0 של ביתר. יש קבוצות שנמצאות באזור של מכבי חיפה, ומאוד מרוצות שהיא לא תיקח כאן נקודות כמו שזה נראה עכשיו. איך תדע אם שכטר לא מכין להם עוד הפתעה? שכטר בועט, כבר לא היה לו כוח. שכטר היה צריך לתת את הכדור בתחילת המהלך הזה לרוקביצה שהיה חופשי לגמרי ואוהב את הכדור. עירוף, וכל התקפה עכשיו שביתר תצא מהר קדימה יכולה ליצור פה מצב. שכטר בכל פינה במגרש. טאואטחה מקדים שם את אצילי. זהו דן איינבינדר. ביתר מתבוננת נכון, מכריחה את חיפה לשחק אחורה. וליינטה. אצילי יוצא לטאואטחה. אין ברירה, שוב הולכים אחורה. ליימן מוציא עוד כדור ארוך לעבר שכטר, מקדים את וליינטה. לעבר שכטר, מקדים את וליינטה. נקודה יותר מבני יהודה, ורק שתיים יותר מסכנין וכפר סבא, ושלוש יותר ממכבי פתח תקווה. תשמע, עם ההפסד הזה של מכבי חיפה, אתה ירושלים, דיברת על היריבה הבאה של מכבי חיפה.
הפועל תל אביב, זה המשחק הבא של מכבי חיפה. המחזור האחרון. לא פרטים למסגרת. שעה של כדורגל, כמובן. איינבינדר ממשיך את כדורים. איינבינדר הנחוש, מנצח בכל מאבק. שכטר. קלאודמיר. רוקביצה. קבע שער נהדר לפני רבע שעה, והנה עוד כדור לעבר אצילי. שכטר מנסה מהאוויר. לא, דווקא ניסה לסדר לעצמו מצב נוח יותר. אם הוא היה בועט מהאוויר, אולי זה היה יותר טוב. נעם ליגה שנייה, אבל קבע שמונה שערים בחצי עונה. האטלט, בנוי. ראינו אותו קודם למטה. מספרים בהולנד. אם הוא יצליח גם להטביע את חותמו אולי כבר הערב. בינתיים קלטינס וביתר שולטים במרכז המגרש, שכיכב אצלו בעונה שעברה במכבי נתניה, וזו הסיבה גם שרוני לוי התעקש להביא אותו בינואר, כי ההיכרות שלהם הייתה מאוד מוצלחת. הנה הוא שכטר עכשיו נכנס לרחבה, מה הוא יעשה הפעם? סטויקוביץ' ברגע האחרון מונע את השלוש אפס. תן רוחב לצד השני, רוקביץ' היה עם הפנים חופשי לגמרי. וכמה הקהל של ביתר התחבר אליו, וכמה איתי שכטר צריך שקהל יתחבר אליו. זה בחור של ניזון. עם הפנים חופשי לגמרי. וכמה הקהל של ביתר התחבר אליו, וכמה איתי שכטר צריך שקהל יתחבר אליו. זה בחור של ניזון מאנרגיות של קהל. רועדה לשכטר, עוצר את זה יפה על החזה. וליאנטה לאטה. שוב רומאריו. כדור טוב למשומר. פשוט נהדר, רוקביצה. שכטר. ביתר ממש עושה עכשיו סוג של בית ספר למכבי חיפה. שוב מבדל של פליי נופלט, יש דגל, גם הפעם החלטה נכונה של מישי ברדה, עוזרו של דראפיץ'. עוד איבוד כדור של וליאנטה, זה יכול לעלות ביוקר, זה יכול להיות השלישי.